אוקיי, שלום. אני חזרתי, וכמו שהבטחתי הפעם אני אחזור עם הבסיס החדש. אוקיי, בוא נראה. אולי לא לקחו לי את כל הכסף ואת כל היהלומים. אני מקווה. אוקיי, וואו. וואו. תראו כמה גולגלות, זה מדהים. וואו, 900 שקל סתם ככה, וואו, מדהים. אוקיי, עוברים בסיס, בוא נראה. יש לו פעם שתי עיניים. יואו, ויש לו פה... וואי, זה נראה כמו ברווז. וואי, איזה בסיסי. בוא נראה. You can choose a set of traps for your new dungeon. אוקיי, בוא נראה. מה? Lower sets provide better... לא. Tougher sets provide better defense but cost orbs. Let's buy the first set. אוקיי. נגביר. אז עוד פעם בחינם, אני לא אוהב את המשחק הזה, יש פה יותר מדי דברים שהם בחינם. Congratulations on your new dungeon. Okay, let's upgrade your traps to increase their damage. But I already upgraded. What? Okay, לשלב השלוש אין לי בעיה עם זה. You know what to do. Good luck. סבבה, כן, אני באמת יודע. איזה גרועים. הם מה שקרה השתמשו בשיקויים. איזה גרועים. אומייגאד. אוקיי, גפי עוד פעם אומר לי משהו. While you were away, another player attacked your dungeon again. וואלה. Let's upgrade your lock to make it harder for other to break in. אוקיי. תכלס המנעול זה רק הופך אותך לחרא בן אדם. כי כאילו, אתה תבזבז להם את כל המפתחות. בסוף כל מנעול לוקח 6 מפתחות. ויש 12 כאלה, הם נראים זהובים. אוקיי. Well done, you upgraded the lock and improved your dungeon defenses. Keep it up. סבבה. אוקיי, בוא נראה. בוא נעשה רבע. אומייגאד. לא, כבר תוקפים את המאפן הזה. לא. אוקיי. יאללה, נשים. יש לו עיניים כחולות. או שרוצים איזה חתולה ממורמרת מהרחוב וכזה. או כאלה עם עין אדומה. לא, נשים את הכי טובים שלי. עוד שיקוי. אין לי בעיה עם זה. אוקיי, בוא נעשה בסיס. שמעתם את זה? זה בסיס נוראי. לא, מייגאד, לא. זה בסיס נוראי. כן. כן, הוא נוראי. וואו. בוא נראה מה נעשה. אוקיי, את זה צריך לשים פה כדי שאם הם יעשו ככה. לא, זה לא טוב. ממש לא טוב. חכם. נו. די. אוקיי. רק בוא נעשה את זה טוב יותר. נו, זוז. יופי. חר הבסיס, התקפו אותי מלא. בסדר. טוב, מה נעשה הפעם? בוא נראה רגע, איזה משימות יש לנו? טנטנה. דווקא אולי אני עוד מעט תתחיל לעשות סרטונים גם של קלאש אוף קלאנס כאילו. אוקיי, אולי הפסיקו לתקוף אותו. די לתקוף אותו! יואו! אני לא יכול לעשות ריבנג' למניאק ההוא שתקפתי אז. טוב, בוא נראה מה גפי רוצה. Collect 5 gems from gem mine. מה זה? Upgrade your lock picks capacity up to level 4. Upgrade your lock up to level 4. אוקיי, בוא נלך לתקוף מישהו ככה, אני אקח לו קצת מפתחות. וואי, אני חייב לעלות בקמפיין. מה זה הבסיס הזה? אומייגאד! איזה מושלם. בדיוק עברתי את הבסיס הזה. אתם יודעים מה מגניב? שלא לחצתי בהתחלה. כן, לא לחצתי. פשוט החליט לקפוץ לבד, באמת.
יש לכם איזה משחקים שאתם רוצים שאני אשחק לקהל הצופים? מה שמזכיר לי, אפשר לקבל לפחות 2 לייקים? 2 לייקים. קשה. וואו. וואו. טוב, נתקוף אותו. וואי, כשאני הבסתי את הבסיס הזה הוא היה פי מיליון יותר קל. טוב, הוא כנראה גם עכשיו קל. אני פתוח להצעות, תנו לי איזה משחק שאתם רוצים ואני אשחק, אין לי בעיה עם זה. כל עוד הוא ל-iOS, אתם יודעים. מה זה? בוא נראה, וואו, זה נראה בסיס. עוד פעם? יש פה אנשים ממש סתומים. מה הם עושים? הם שמים את הדלת על הטוטם, ואז הם חושבים שכאילו אם אין דלת אז אי אפשר לתקוף, אבל מה שקורה בעצם זה שפשוט לוחצים פעמיים ומנצחים, כי מגיעים ישר לטוטם. זה בסה, יישאר לו היעלום. ועליתי שלב. אוקיי, סבבה, זה נכון. טן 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 אנטי טראפ. אוקיי, הבנתי. לא, הורידי 8 חיים? מה? עושה הקקי הזה. לא! מה? זה חרא, זה לא, אחרי הוא רציני, מה זה? למה הכל בבסיס המניע כזה חזק כל כך? אוקיי, אני אעשה בסיס כזה. לא, אני לא משתמש בשום שיקוי, שתוק. קצת חרא. לא, אני לא משתמש בשום שיקוי, זה לא שווה אותם. בואי הצלחתי בלי שיקוי, וגם זה חרא שיקוי, הוא לא כזה עוזר. אוקיי, בוא נראה, מפה לפה, מהמסור, לא... פשוט זוכר איך זה היה. אוקיי. נו, כל זה בראש שלי, נו. אוקיי, דלת, לא יודע איפה היא הייתה, הייתה פה, זה היה פה. הבחור הזה היה פה, לכאן. זה היה ככה נראה לי. וואי, זה בסיס. מה? What? אוקיי, אבל אם מטומטמים כמוני חשבו שלא הצליחו לעבור אותו, אז כן, זה בסיס טוב, אוקיי. איך? מה זה חרא הזה? לא, באמת עכשיו, מה זה אמור להיות? איזה נוכל הוא? איזה נוכל הזה? לא! שומר אדום, אני אפטר אותך. וואי, יש רגעים במשחק שפשוט בא לי לדקור אותו? את המשחק עצמו? אוקיי. לא, איזה סבבה, איזה פעם אני עובר, פעם אני לא עובר. זה כאילו המשחק שונא אותי. די להיות מניאק. די, what the fuck, די, יו. אני עובר את זה הפעם, לא מעניין אותי כלום. אוקיי, לא. יש, עברתי! אמרתי לכם שאני אעבור את זה הפעם. אוקיי. בואו נלך להרוס לעוד מישהו את היום.
רמה חדשה של בסיס מאפן, לא באמת הפעם. מה זה אמור להיות? זה עוגמת נפש. יש לו 11,000? מה? מה? זה אמור להיות? לא, אני לא מאמין, לג. הבלים. שיט. יש, גנבתי לו 11,000. וואו. אני גונב לו את היעלום. אני גונב לו את היעלום. איזה משחק! יו, אני אוכל אותו. שתוק עדן. נו באמת. זה נוכלים. כולם שם נוכלים אחד אחד. אחד אחרי השני נוכלים. נוכלים. איזה דבר הזה, מה זה? מה שמגניב פה זה שיש לך מגן, וגם כשאתה תוקף המגן לא נשבר. זה מגניב. אולי אני אוסיף מוזיקה לשירים? רוצים? איזה כיף זה להקליט באמת, זה מגניב. זה מרגיע. וואי, איזה בסיס. וואי, כסף בחינם. קצת כואב לי שאני משפיל ככה אנשים, אבל אין מה לעשות אנשים. טוב. תן לי את היעלום. אתה נותן לי את היעלום. הנה, ראית? אתה נתת לי את היעלום. היה לך כזה כואב? לא היה לך כזה כואב. איזה מעצבן זה. אוקיי, בוא נראה. עוד בסיס. 13,000. דרך אגב, אם נגמרים לכם פה המפתחות, אתם זה. פשוט יכולים לראות איזה סרטון. $13,000 בכיס, אחי. בכיס. אתה לא צריך להשאיר כל כך הרבה דברים. כאן. טוב. הוא באמת, לא, זה כאילו, זה רמה חדשה של אלוהים יודע מה. בואו נשדרג את הדבר הזה, האדום שזז מצד לצד. וואו. יאללה, זה כל כך יקר. זה הכי יקר פה. כיף זה כשיש לך יהלומים. לא, אין לי כסף. טוב, עוד נתקוף עוד מישהו. זה מוזר, איך יש לאנשים פה 10,000? הלווה עליי. אוקיי. באמת? מה זה? מה? אוקיי, בסיס בחינם. מעניין אותי איך הוא עבר אותו, באמת. זה מדהים, זה באמת בסיס טוב. מה שאנשים עושים איתו זה מדהים. כשיגמרו לי המפתחות אני מפסיק לעשות את זה. רגע, בוא נוריד נעליים. מה זה? מה זה זה? כל כך הרבה בסיסים. כאילו, באמת, מה חשבת על עצמך? סל זוס. עוד בסיס בחינם. זה משהו מגניב, אני תוקף אותם.
ואז אני מקבל את כל המפתחות בחזרה. פשוט מרוויח מזה כסף. זה כל כך נדיר למצוא כל כך הרבה דברים כאלה. שפשוט אנשים ויתרו. כמו זה. קשה. קשה מאוד. קשה. אני לא מבין למה הם עושים את זה. ואם נגמר לכם המקום בזה של היהלומים, אל תדאגו. זה ימכור את היהלום הכי נמוך וזה יחליף בו. ואז אתם תקבלו את היהלום. אוקיי, זה דווקא נראה בסיס טוב. באמת, טוב, עוד פעם, זה בחינם. דרך אגב, יש שם מסורים. לא, אל תרוג אותי. לא! טוב, הלכו לי כל המפתחות. 6 מפתחות להצלה. כמו שאמרתי. דווקא כיף להתחיל את המשחק מההתחלה. באמת, זה כיף. לשבת ככה ולהרוג הכל. מה? יש פה תותח. זה בסיס יפה. יש אחר כך עוד דמויות. אוקיי, בוא. ויש דמות, מי שתוקף בהתחלה אותך, נקרא White Shadow. יש לו מלא בונוסים מגניבים כאלה. נגיד, כל אוצר שאתה גונב אתה מקבל עוד 40%. יש לו מלא חיים. מלא חיים. מה עוד? יש לו גם עוד סיכוי לגנוב יהלום בהגרלה הזאת של הדבר החץ המסתובב. ויש לו גם יותר סיכוי לגנוב יהלום טוב. אוקיי, כן, והנה זה מוכר את זה, את היהלום, ונותן לי אחד אחר. אוקיי. מה יקל? מה זה אמור להיות? איזה קבב זה? מה זה? איזה כיף זה להיות הקבב כזה. מישהו חוזר הביתה אחרי יום עבודת תשוש, רואה שתקפו אותו כזה, מה זה, מי תקף אותי? ואז רשום לו כזה, וקבב is raided you, has raided you, כזה. או לא, הכי מצחיק כזה, the kebab stolen your gem. זה מה שאתה, זה ההודעה שהמשחק שולח לך אחרי שגונבים לך יהלום. ועליתי שלב, ואני לא אקח את היהלום הזה. מפתיע. יש פשוט שלב שאתה מבין שהמשחק שונא אותך. מה זה אמור להיות? שאני אבין, מתי נולדת? ניי. וואי, עוד מעט חופש גדול. מגניב. אוקיי, הכל בשלב 4. נחמד. בוא נראה כמה זמן ניקח לזה. בוא נלך לעשות קצת רוונג'. סוף סוף חיכיתי לזה. שיהיה ריסורסים.
From now on, you'll receive one magic item for each completed ritual. Collect magic items to craft and upgrade your outfits. לא, אני רוצה לעשות ריספין. מה זה? מה? יואו. לא פייר. נו, אני רוצה לשים עוד משהו. Let's craft a new outfit for you. שמתם לב למשהו חדש? זה, הדבר הזה. שיט. אני צריך... אבל אין לי שני עלים. מה זה ההיגיון הזה? אין לי שני עלים. This outfit increases your health. It looks great on you. Collect more items and you... יופי, למה לחצתי? אתם יודעים מה מוזר? Good luck. אתם יודעים מה מוזר? שכאילו, העלים ירוקים, נכון? והתלבושת פה זה פשוט הסרט האדום הזה. למה? איך הוא אדום? הוא אמור להיות ירוק. לא, באמת. זה White Shadow, מה שאמרתי לכם. זה הבונוסים שיכולים להיות health. More health allows to withstand hits from stronger traps. Steal gold bonus. Allows you to steal more gold from other players. Gem steal chance bonus. Boosts your probability of stealing gems from other players. Best gem pickup chance. Boosts the probability you will pick the best gem on the totem during steal. כן, מה שאמרתי לכם. חיים, עוד כסף, עוד סיכוי לזכות ביהלום, ועוד סיכוי לקחת את היהלום הכי טוב. בוא נעשה עוד ריטואל. מה יותר מדי גדול? שתוק, אתה יותר מדי גדול. מניאק. באמת. טוב, אחרי ההתקפה הזאת אני אצטרך להפסיק. אז בוא נתקוף מישהו קשה. מה זה? מי זה? למה להארי פוטר יש כזה? אוקיי. 4,000. אומייגאד, ועם הדבר האדום הזה. טוב. אז זהו להיום. נסיים עם זה שגנבתי לו יהלום. טוב, חבר'ה, אני הייתי הקבב. נתראה פעם הבאה.